שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על תיאוריה איך ניתן לבטל את תהליך ההזדקנות, זו תיאוריה ששווה לבדוק אותה. בואו נתחיל. אז אנחנו רואים שהגוף שלנו כל הזמן מתחדש, אוקיי? אם זה קשקשים ואם זה שלא אוכלים חלבון 3 ימים, הגוף מתחיל לפרק את השרירים, הוא כל הזמן מפרק. יש לנו את המערכת עיכול שבעצם מסוגלת לפרק בשר, זאת אומרת איך המערכת עיכול עצמה לא מתפרקת, היא כל הזמן מתחדשת. אז אנחנו צריכים להקפיד שהתהליך של החידוש יהיה בקצב מספיק מהיר, וזהו, הגוף שלנו מתחדש. אם אנחנו מתחדשים, אנחנו אמורים להישאר צעירים כל הזמן. אבל ברגע שאנחנו מביאים חומר גלם שהוא לא מספיק איכותי, אז הוא מתחיל להיות תהליך של שחיקה. זה התיאוריה שלי. ואיך אנחנו מונעים את התהליך של השחיקה? אנחנו צריכים לקבל חומר גלם איכותי. אז אנחנו יודעים שהטבע לא יעודד אותנו להשחית אותו. נכון? אם תשרוף משהו, יצא מזה אש, והאש הזאת פולטת חום גבוה, אתה יכול לקבל כוויות, מחנק, מוות, ייסורים, כאבים. למה? כי אתה משחית את הטבע, הטבע לא יודע אותך להשחית אותו. אנשים שאוכלים בשר, הם משחיתים חיות, זה גרום להם להזדקנות מועצת, זה גרום להם לחומציות בגוף ולכל מיני תופעות כבדות אחרי האוכל וכל מיני תופעות לוואי שליליות. על כל אופן שמשחיתים בו משהו בטבע, מקבלים באופן ישיר או באופן עקיף, באופן מיידי או באופן מצטבר, מקבלים על זה תופעות לוואי שליליות. בן אדם לוקח כדורים, כדורים יש להם תופעות לוואי שליליות, כי לקחו חומרים, פירקו אותם, כבר החומרים האלה לא קיימים, אוקיי? הרסו את המבנה המקורי שלהם, הפכו אותם לכדור, יהיה לזה תופעות לוואי שליליות. כמובן שיש כאלה עם תופעות לוואי שליליות שהן מצטברות, למשל כדור B12 או סידן או כל מיני דברים כאלו שאתה לוקח כדור מרוכז, אז זה טוב ורע שמורבב ביחד, אתה תראה איזה שהן תופעות לוואי חיוביות, אבל יהיו לזה גם תופעות לוואי שליליות. אם תעשה את זה לאורך זמן באופן מתמשך, אתה תראה שיהיה לזה גם נזקים, זה יגרום להזדקנות של הגוף ולכל מיני דברים כאלו. אנחנו היום כבר התרגלנו להזדקן, וזה לא אמור להיות ככה, אנחנו מזדקנים היום מהרבה סיבות, והמכנה המשותף לכולם הוא שאנחנו מכניסים לנו אנרגיה מושחתת לתוך הגוף שלנו, אוקיי? תראה עצים של יערות הגשם. הגיעו לרוויה והם לא מזדקנים יותר, אוקיי, ממשיכים להישאר, ואם לא ישחיתו אותם הם ימשיכו להישאר לנצח, מכיוון שיש חוכמת נצח בעולם ואנחנו לא אמורים להזדקן. פשוט בוא נלמד מהעצים, הם לא משחיתים כלום, בואו גם אנחנו לא נשחית. זאת אומרת, אנחנו צריכים למצוא דרך לחיות בלי להשחית שום דבר. אם אנחנו נצליח לעשות את זה, אנחנו עולים על הגל. מה אנחנו נאכל? כל דבר שאני אוכל הוא כבר לא ממשיך להתקיים, אז מה אנחנו יכולים לאכול והוא לא יהיה מושחת? פירות, פירות יש להם קליפה, והקליפה הזאת היא הגוף של הפרי מכילה אותו. נגיד אני אוכל תפוח, לועס אותו, פולט את המוצקים, פולט את הקליפה החוצה. אוכל תפוז, פולט את המוצקים החוצה. יש שם הרוק שלי, שזה חומר ישן שלי, אוקיי? הרוק הזה, ביחד עם המוצקים, אני מניח אותו כדשן. נגיד תפוזים, לעץ תפוזים, קלמנטינות, לעץ קלמנטינות, אגסים, לעץ אגסים, כל אחד והקליפות שלו. מה יקרה? העץ מקבל את הקליפה הזאת, והוא בעצם ממיר אותה להיות פרי מחודש ששומר על המהות שלו, כי החזרנו כל קליפה לעץ שלה. זה שלב ראשון, אנחנו מקבלים פרי שעבר חידוש, פרי שעבר חידוש, פרי שעבר חידוש. כל פעם שהוא עובר חידוש הוא יוצא איכותי יותר, אוקיי? ואז אנחנו נקבל חומר איכותי יותר שעבר חידוש. זה שלב ראשון. שלב שני, נגיד שאכלתי פרי שיש בו הרבה נוזלים, כמו למשל תפוזים או מלונים, והתפוזים או המלונים האלה עושים לי שתן, אז אני לא אוכל תפוזים ומלונים ביחד באותו יום, אני אוכל רק תפוזים או רק מלונים מהבחינה הזאת של הנוזלים, אוקיי? פירות שעושים הרבה נוזלים, אני אוכל רק תפוזים או רק מלונים. ואת השתן אני אחזיר בחזרה לשורש שלהם, את השתן של המלונים אני אחזיר למלונים, את השתן של התפוזים אני אחזיר לתפוזים. מה יקרה? חומר ישן שלי שהופרש בשתן והוא התחיל כתפוזים או התחיל כמלונים יחזור חזרה לשורש שלו, השורש ידע להתעסק עם זה כי זה שלו, אבל יש שם גם שריות שלי ישנים, ואז הוא מחדש אותם, זה מגיע כדשן, הדשן מקבל את זה, מניב אותו להיות פרי מחדש. שימו לב שבגישה הזאת אנחנו נרצה כמה שפחות מוצקים לבלוע, לבלוע כמה שפחות מוצקים כדי שלא יהיה לנו קקי, קקי יוצא מסריח, ואם אנחנו נצטרך להחזיר קקי בחזרה לאדמה, אז קודם כל יתערבבו לנו כמה פירות ביחד, יהיה לנו בעיה עם העניין הזה שאנחנו לא נדע איפה להניח את הקקי הזה לאיזה עץ. ודבר שני, זה מסריח, אתה תבוא לקטוף את הפירות, יהיה לך סירחון. אנחנו לא חופרים באדמה כי אין לנו ידיים לחפור באדמה, אנחנו לא כמו חפר פרת. אוקיי, אז אמרתי את זה לאיזה מישהו, ואז שאלתי אותו, תגיד, זה נשמע לך הגיוני התיאוריה הזאת שהעצים מחדשים אותנו? אז אמר לי,
לא נשמע לי כל כך הגיוני. מה, אני אלך כל פעם לשדה לעשות פיפי לעצים? זה לא נשמע לי כזה הגיוני. אמרתי לו, תאר לך שאתה נמצא עכשיו בטבע, איפה תעשה פיפי? הוא אמר לי, בדשא. אמרתי לו, אבל קיבלת את הנוזלים האלה מהמלון, למה שלא תחזיר את זה לשורש שלו? מה הדשא יעשה עם הפיפי? למה שילך לאיבוד? זה התחיל כמלון, שיחזור למלון, יחזור מחדש, ואז זה פתאום יתיישב לו בראש. רק עוד דבר אחרון, אנחנו צריכים לוודא שהשתן שלנו לא יהיה מסריח. ואיך עושים את זה? אנחנו צריכים לאכול רק פירות שהם טעימים לנו, טעימים לתינוקות. אוקיי, שנולדנו עם טבע שהפירות האלה מתאימים לנו. למשל, פירות כמו תפוח, אגס, מנגו, מלון, דברים כאלו שהם מתוקים וטעימים לנו. אם אנחנו נאכל שום, בצל, פלפל חריף שזה לא טעים לנו, לימון, כל הדברים האלו שהם לא טעימים לנו, תינוק איתם לימון ממש יעשה פרצוף מזועזע ויוציא את זה החוצה. אוקיי, כי זה מגעיל. אוקיי, פלפל חריף זה כואב, אם תמרח פלפל חריף פה באזור הזה החיצוני של היד זה יכאב לך. אוקיי, אז זה כל מיני חומרים שלא נועדו לאכילה לבני אדם, שום, בצל, כל הדברים האלו זה עושה ריח מסריח. אז שימו לב לדברים האלו חברים, לאכול רק פירות שהם איכותיים וטעימים, ולא לאכול חלקי צמחים. אם אתה אוכל חלק מצמח, אתה משחית צמח. אנחנו אמורים לאכול דווקא פירות. אם לא תקטוף את הפירות, הם נושרים לבד מהעץ. וכבר עשינו הסבר על צמחים שהם יוצאים מן הכלל, שיש להם שכבות, ואז השכבה החיצונית היא כמו קליפה, בשכבות הפנימיים הם כמו התוכן של הפרי, את השכבות החיצוניות מחזירים כדשן, וזה בעצם התהליך שאפשר להתייחס לזה כמו פרי. אבות מזון בעצם כמו חסה, שזה במקום עלים, הוא הולך לקטוף עלים כמו ג'ירפה, אנחנו יכולים פשוט מאוד לאכול חסה. חסה יש לה שכבות, שכבה חיצונית, שכבה פנימית, שכבה פנימית, והם אפילו מלופפים כזה סביב עצמם, כמו פרי, אוקיי, עגול כזה או מאורך, כדי להגיד לנו שיש הבדל בין השכבה החיצונית שהיא כלפי חוץ, מתקפלת כלפי חוץ, לבין השכבות הפנימיות שהן בכלל מתקפלות לבפנים. זה לא אותו דבר. אז זו התיאוריה שלי בעניין חברים. יש לנו גם תירס, ותירס הוא מלא זרעים, אז לא נקרא לזה זרעים, אנחנו נסתכל על הזרעים שבשפיץ של התירס, איפה שהוא הולך ונהיה יותר מחודד, ושם אנחנו נגיד שזה הזרעים של התירס עצמו, אנחנו לא נאכל אותם. אבל הזרעים שהם ביתר הקלח, איפה שהוא אחיד פחות או יותר, שם אנחנו כן יכולים לאכול את הזרעים האלה, ולא להשתדל לא לבלוע את המוצקים שלהם. אז ככה עשיתי סרטון שמסביר על כל מיני חלקים של הצמח ומה הם בעצם הפירות שהם יוצאים מן הכלל וכן אפשר לאכול אותם כי יש להם שכבות. אז עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. אל תשכחו לתת לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים. ערך חיים, ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית עם אינטרנט.